אם אתה יודע מתי נטעו אותם שם, איפה הם צמחו שם, איך קרה שהוציאו אותם משם, איפה הם היו עד היום, כולם שואלים, אתה לא שומע, איפה הם היו עד היום? איקם, אתה לא יודע איפה הם היו עד היום? אני לא יודע. אצל יפת, מאחור הבית. תספר, בתוך הוידאו. וקק"ל גילת. תוריד כאן את השלט. אני משמחת אותך, איזה כיף. רגע, אבל יפת, תסתכל למצלמה, רוצים לצלם אותך. לא יורד. תשמע, זה דבוק טוב, זה לא יורד. יפת, שבעזרת השם תזכה להחזיר אותם לנווה דקלים. אמן. שהמחאה של הגינון יבוא לחברה. זה פתוח, אבל זה שיוכל לטפל בזה. לא נעים להגיד, אבל זה צריך להחליף כמה דברים. זה להפחות אחד. לא, זה שהמכרז כיף. ערב טוב. ביקשו ממני להגיד כמה מילים, לא יותר מילה בומבסטיות. חשבתי על העצים האלה וככה ליאור זרק פה לפני זמן שהם יחזרו איתנו לגוש קטיף. זה באמת ככה, לא ככה, זאת אומרת, אני מבקש מעט שאיתה פה את שורשיו, או שאני מבקש ממנו חכה רגע, וזה בינתיים. זו אותה שאלה על העצים, זו אותה שאלה עלינו. כתוב במדרש שהכל מבקשים את תפקידם. יש כמה דוגמאות, אחת הדוגמאות זה עצים, דקלים שהיו בארץ ישראל וניטעו בבבל, שמבקשים לשוב על ארץ ישראל. ופה זה יותר מעורבב, כי אנחנו פה בארץ ישראל, יש לנו דיונות, יש לנו ים, יש לנו כאילו אותו דבר וכאילו לא, ובאמת לא אותו דבר. ומה אנחנו בעצם מבקשים מהעצים האלה, מה אנחנו מבקשים מעצמנו. אנחנו מבקשים בעצם שהם גם יהיו פה וגם ישמרו לנו את הרצון שלנו לחזור לשם. וכשחשבתי על המקום בדיוק השביל המיוחד הזה שעולה פה למעלה, שעכשיו נראה כזה פסטורלי, איפה שהברוש שם יש את הבונקר שנפלו שם לוחמי תש"ח, לא זוכר כרגע מי שם נפל. אבל זה בעצם, השביל הזה הוא ציר ההסתערות של הצבא המצרי לעבר ניצנים. אחרי שהם חסמו שם הם חוזרים מצפון לדרום ומתקיפים את ניצנים. וברגעים האלה שהם עולים על ניצנים, המצב הוא בחירה, זאת אומרת כל החזית הזאת, המצרים מגיעים עד לפה, מגוש קטיף, כפר דרום, יד מרדכי ועד לפה. זה בעצם רגע השיא. הנקודה הזאת של ההסתערות מפה לשם, זה רגע השיא של ההצלחה של הצבא המצרי שדוחקים אותנו מגוש קטיף לכאן. באותם רגעים שהחיילים פה מסתערים וכובשים את ניצנים, הם חושבים שהם הצליחו, הנה. הוצאנו את עם ישראל מגוש קטיף, הוצאנו אותו מרצועת עזה, והיום כל השדרה הזאת היא בעצם עדות לכך שאף אחד לא מוציא אותנו, לא ממישור החוף. מוציאים אותנו ואנחנו חוזרים, מוציאים אותנו וחוזרים. וכמו שחזרנו מהציר הזה חזרה, עד ליד מרדכי, עד לגוש קטיף, עד לימית ועד לתעלה, בעזרת השם אני מבקש מהעצים האלה שיהיו עדות, שזה הרגע שגם מפה תתחיל התנועה חזרה, ומכוח השורשים שאנחנו מתים פה, יהיה לנו את הכוחות להחזיר את עם ישראל חזרה הביתה לגוש קטיף. בעזרת השם ובמהרה בימינו. רוטנשטיין מהמסעדה של יהודית, האם באמצעות המתכונים מחולקים למי שנכנס למסעדה, או בספר המתכונים של יהודית, או בעלון? קדימה, הזמן שלכם לענות. כל הירוקים משחקים, לוחצים, הופכים לכחול, יודעים את התשובה הנכונה, מתגעגעים למטענים של יהודית, תשאל אותה. וכותבים את התשובה הנכונה, אומרים את התשובה הנכונה. 13, 15, מה איתך? 60, 100, 10, יפה, 62, 83, 10, יפה, אופה, יפה. חייבים לציין שכשזה נוגע לאוכל, הרוב יודעים. מעט טועים. מה אומר יהודה? אני זוכר שהיו באלון, אבל היו בעוד מקומות. אוקיי. עכשיו תחדד קצת את הזיכרון. אם היה באלון, נכנסת למסעדה? חילקו לך מתכון? חנות שלי הייתה שתי חנויות לידה, אז הייתי הרבה במסעדה שם. נו, אז כשנכנסת נתנו לך מתכון? אני לא זוכר. זה עניינו של הערב, נזכור. אוקיי, אתה רוצה... מה יהודית אומרת? יהודית פה? גם בשורה הראשונה. יהודית פה בשורה הראשונה. איזה מטעמים היו לה. אוקיי, אפשר לעשות ערב מטעמים של יהודית. קדימה, אז מה אתה אומר, יהודה? אני אומר C. טוב, אתה ממשיך ב-C. אוקיי, לחצנו C, בעלון. אני לא אפרוש ב-C. המחשב יאמר לנו עם זיכרונך טוב, אתה... ואכן כן.
בעלון התפרסמו המתכונים של יהודית רוטנשטיין והטעם עד היום בפה. ככה אני שומע. אוקיי, יש לנו כמה בודדים ששכחו, ואנחנו עוברים לשאלה הבאה. כן. הרב צבי, ערב טוב, זה יהודה. יהודה גרוס. רצינו לדעת אם... יהודה גרוס. יהודה גרוס. רצינו לדעת אם אתה נתת את השם קטיפרי בנווה דקלים. ואני מה? אתה חיברת את השם קטיפרי לפינת החי? כן. יפה, תודה רבה. תודה רבה לרב צבי. איפה אתם בימייה? אנחנו מתחת לימייה, כן. הרב שוורץ הצטרף אלינו. יופי, תודה. אוקיי, אז רגע, תשמע, היה פה דבר מאוד מעניין. התחלת עם שארה כי היא ספרנית, עברת להיות סגור על שלמה בשן,